she give us power. But this year, like our life, it's not exist. שנה וחודש של ניהול משפט בתיק מהקשים שהיו פה. הגיעו היום לתומם כשדורינה וולדימיר וינטה נכנסו היום לחותלי בית המשפט המחוזי בלוד לשמוע את גזר הדין נגד אינה סקיבנקו שהרגה את ביתם הפעוטה יסמין. It's very hard for me, but I'm strong for Yasmin, for all the children from Israel. So I hope so. The judge, he will make a good choice. זה קרה ביוני בשנה שעברה בגן משה ועדו בפתח תקווה. ולפי תיאור השופט עמי קובו, הנאשמת סקיבנקו תקפה תינוקות, התיחה ברצפה, בעתה בהם, בהמשך כיסתה את ראשם בשמיכה. באשר לוינטה, בת השנה וחודשיים, היא ניסתה להשתחרר מאחיזתה, אך סקיבנקו חיזקה את אחיזתה, נשכבה על ראשה וצברה, במשך 10 דקות עד למותה. It's very hard for me because you know it's one year and I speak about my child that you know it's not so easy all the time to speak how she died. דורינה ישבה דומעת במהלך כל הדיון וולדימיר החזיק אצבעות לעונש כבד. כל זאת כשהנאשמת יושבת 1.5 מטר מהם. ואז גזר השופט על סקיבנקו 17 שנות מאסר. ודורינה התפרקה. דורינה, just tell me what you feel right now. It's relief or not? It's a little bit, but in my mind it's I'm a little bit happy because I will know she stayed there. She stayed 70 years. She need to stay more because she broke our heart and we need to live our life, all our life. Maybe 60, 70 years to live with heart broke. סקיבנקו כבר הודתה במהלך המשפט שיש לה דם על הידיים ושהיא תקבל את הכרעת בית המשפט. היום היא ישבה בשקט, במהלך כל הדיון. מרשתי לקחה אחריות מלאה מהיום הראשון של החקירה, הודתה, וכך נהגה עד יום גזר הדין. זאת פעם ראשונה שגננת מורשעת בהריגה של תינוקת שהייתה תחת חסותה. העונש שאני צפיתי הוא בין 15 ל-20 שנות מאסר. אם היא הייתה עומדת לדין על פי החוק שנכנס עכשיו לתוקף, לפני 4 ימים בדיוק, היא הייתה מקבלת מאסר עולם חובה. דורינה וולדימיר עולים ממולדובה, התגרשו במהלך השנה הטרגית שעברו. כעת נותרו להם 2 מלחמות. הם נאבקים שיפורסם סרטון מותה של ביתם, ושלא יגרשו אותה מהארץ. It's important to see all the people. What's happened with our baby? Now we have visa just for 3 months. And after that, we don't have visa anymore. We put the documents in Misrad Apnim for work visa, but it's not answered. It's past 3 months, I think. They don't have answer for us.